נושא ההגנה על בעלי החיים שבטבע הוא נושא שהוא מאוד מטריד, במיוחד בימים, בכלל בשנים שאנחנו מדברים על המגוון הביולוגי, הנושא הזה הופך להיות הרבה הרבה יותר משמעותי וצריך להעלות אותו לסדר היום. ואנחנו איתך הדוקטור יניב לוי, אתה מנהל המרכז הארצי להצלת צבי ים של רשות הטבע והגנים, הוא נמצא במכמורת, ובואו דבר ראשון נשמע על המרכז הזה, כי זה מרכז מאוד ייחודי, ונבין מה אתם עושים שם. טוב, אז כן, קודם כל שלום. אנחנו בעצם מרכזים את הנושא של שמירה על צבי הים, זאת אומרת, פה במרכז עצמו יש חלוקה לשניים, יש לנו כאן בית חולים שאנחנו מקבלים צבי ים פצועים, מטפלים בהם כמובן ומשקמים אותם ומחזירים אותם לטבע, ויש גרעין רבייה לצב הים הירוק, שבעצם המצב של הצב הים הירוק בישראל ובכלל בים תיכון לא מרשים כל כך, ולכן אנחנו ייצרנו בעצם, אפשר לקרוא לזה מפעל לייצור ביצים, את הביצים שהצבות מטילות אצלנו במרכז הצלה, אנחנו מעתיקים לחופי הטלה, והאבקועים בעצם בוקעים ויוצאים אל הים. וככה אנחנו בעצם מגדילים את כמות הצאצאים שיוצאים מחופי ישראל. כעת בוא נעשה איזושהי חלוקה. אתה כבר אומר שיש בעיה, אנחנו יודעים שהצבים נמצאים במצוקה, והם נמצאים במצוקה בגללנו, בגלל האדם המפתח שרוצה עוד ועוד, לכבוש עוד ועוד, אבל מה לעשות? צבי הים צריכים את החוף. נכון, זה הרבה יותר מזה. זאת אומרת, הצבים הם בעצם מראים לנו הרבה יותר, זאת אומרת, יש כאן מפגעים עקיפים, שבוא נתחיל איתם, כי הרגע התחלת, הזכרת את החופים. זה מפגעים עקיפים שבעצם מפריעים, חופי ההטלה, קודם כל עונת ההטלה היא בקיץ, היא ממאי ועד אוגוסט, זה עונה שגם אנחנו מאוד אוהבים להיות בחופים, אם בחופים העירוניים המוארים והמאוד פעילי אדם, ואם החופים החשוכים והשקטים, שאנשים אוהבים את השקט שלהם להגיע לשם במסיבות רומנטיות או אחרות. אז בעצם אנחנו בעצם יושבים על אותה נישה, גם אנחנו רוצים את החוף בלילה, גם הצבים רוצים את החוף בלילה, רק שאנחנו רוצים את זה רק בשביל פאן, וצבי הים צריכים את זה בשביל רבייה, בשביל בעצם להמשיך להתקיים כאוכלוסייה. עכשיו, אז בעצם חוף הים, כמות ההפרעות שם היא מטורפת, זאת אומרת, זה הפרעות ברמת הזה שאנחנו רוצים להיות שם כבני אדם, מסעדות, טיילות, זיהום אור מטורף שיש במדינת ישראל, לצערי הזיהום אור שיש בישראל הוא מהזיהומים הקשים ביותר בים תיכון, בחופים, בחופי ההטלה לפחות. יש לנו מסעדות שיושבות על החופים, גני אירועים שיושבים על החופים, ובעצם מצמצמים את אזורים, את האזורים שהיו פעם אזורי ההטלה של הצבי ים. בעבר היה בעיה מאוד גדולה של רכבי על ארבע על ארבע שנוסעים לאורך החופים ויוצרים קוליסים, זה עדיין קורה אבל בצורה הרבה יותר נמוכה ממה שהיה בעבר. הקוליסים האלה יוצרים מצב שבעצם מבקוע, גם אם הוא בוקע, הוא במקום ללכת לים, הוא נופל לתוך העקבות של הגלגלים בעצם, ויכול ללכת מאות מטרים לאורך החוף ולא להגיע אל הים, ואז בעצם הוא גם מתייבש, הוא גם חשוף יותר לטורפים, ויכול למצוא את מותו הרבה יותר מהר ממה מאשר להגיע לים. אז כן, זה מפגעים מבחינת מפגע עקיף שבעצם פוגע בהביטט, באזור מחייה של תקופת הרבייה. חוץ מזה אנחנו פוגעים להם גם בים. יש מכמורתנים שגורפים בעצם את קרקעית הים ולא נותנים לצמחים לגדול ולעצות לגדול, ובעצם אנחנו לא נותנים שם למין מה שפעם היה אזורים שלמים של צמחייה, שהם בעצם אזור שמלא לרבות, מלא דגיגים היו חיים שם. זאת אומרת, זה היה מיקרוקוסמוס קטן כזה שבו בעלי חיים קטנים מתחילים את חייהם, בעצם כבר לא קיים היום. אז גם זה מין פגיעה עקיפה בצבי הים. וחוץ מזה, יש את הפגיעות הישירות בצבי הים, ובשביל זה יש בעצם את המרכז הצלה. פגיעות מכלי שיט, שצב עולה לקחת אוויר ופוגש לצערו בסירה או במדחף,
זיהומים כמו זפת, פלסטיק, הם אוכלים פלסטיק, שקי פלסטיק, שהם עולים על שקי פלסטיק כדי לצוף ולנדוד בנדידה פסיבית, ובמקום זה הם מוצאים את מותם או מסתבכים ונפלטים לחופים. רוב שיטות הדייג הם כאלה שגורמות בעצם לפגיעות מאוד קשות לצבי הים. הזכרתי מכמורתנים, אז מכמורתנים חוץ משהם גורפים את הקרקע, גם צבים נתפסים בתוך המכמורת ועולים למעלה ויכולים לסבול מטביעה ומוות. אני חייב להגיד שאנחנו, המכמורתנים, עושים את עבודתם נאמנה על פי חוק והכל בסדר, וגם חלקם מדווחים לנו ומביאים לנו את הצבים ומעדכנים אותנו, ואנחנו אוספים מהם את הצבים ומטפלים בהם, כן? שזה לא יישמע כאילו שהמכמורתנים זה איזה bad guys. bad guys זה אנחנו, הבני אדם שצורכים דגים מהים, שזה משהו שהוא לדעתי לא נכון, אבל הם משרתים אותנו, אנחנו ביקשנו דג לוקוס מהים, אז הם מביאים לנו, ואנחנו לא יכולים להגיד הם אשמים, זה התיאבון שלנו בעיניים, שבעצם זה הרעב המוגזם שלנו. כמו המכמורתנים, יש לנו גם רשתות זימים ושרק, שזה מערך קרסים שכל כמה עשרות מטרים יש חוט קצר יותר עם קרס, לדגי מים פתוחים בעיקר, אבל לא דווקא. לא מכבר קיבלתם גם צו שנתפס עם קרס, מאכזיב, שעשה את הדרך אליכם. כן, זה קורה, זה עכשיו עונה, בערך מיום כיפור ועד עכשיו, זו תקופה שהדייגים יוצאים לחפש, מנסים לדוג אינטיאסים, פלמידות, דגי מים פתוחים, והפיתיון שהם שמים זה, הם קוראים לזה סבידה, שזה בעצם סוג של דיונון, וזה דיונון, זה כמו שוקולד לצבי ים, הם לא יכולים לעמוד בפיתוי, כשהם רואים את הדיונון הזה, הם באים ואוכלים, ובולעים את הקרס, והקרס, במקרה הטוב זה רק בחלל הפה, אבל לפעמים זה בוושת, ולפעמים זה מגיע גם לקיבה, וכן, ובחודשים האחרונים קיבלנו, לא זוכר בדיוק כמה, אבל עשרות, זאת אומרת ברמת ה-10, 20 צבים בכל עונה כזאת של סתיו, סתיו חורף, אנחנו מקבלים את הצבים עם הקרסים. אתה יודע, אני אפילו יותר קיצוני ממך, זאת הסיבה שיש לי בעיה קשה מאוד עם הדייג, כי זה שהם אומרים, תפסתי דג לא טוב, אבל נו, מה, אנחנו מתעללים בבעלי חיים? זאת אומרת, זה משהו שהוא הרבה יותר משמעותי, וצריך לקיים פה דיון מוסרי הרבה יותר רחב, כי אתה רואה שאוכלוסייה שלמה מאוימת, דיברנו על זה שהיו רכבי 4x4, יש את המסעדות, את התאורות על החופים, אתה רואה, כאילו אנחנו מדברים על השאנזליזה שצריך להעיר בצורה מדהימה, וזה גם מבלבל את הצבים, כי הם צריכים, כפי שאני יודע, או תקן אותי אם אני טועה, אור הירח מסמן את הכיוון לאן להגיע. כן, אור, כאילו הם נמשכים לאזור בהיר, זה נכון. בעיקר האבקועים, שהם נמשכים לאור בהיר, שזה בעצם נצנוץ כוכבים, אור ירח, קצף גלים, לעומת המצוק הקומקר שנמצא מאחורה והוא מאוד כהה, זה מה שבאמת גורם להם להגיע למים, וגם לנקבות לעלות להטיל, בדרך כלל הם יעדיפו חוף חשוך ושקט וטבעי, ולא חוף עם הפרעות, עם זיהום אור, כמו שהזכרת, כן. אז הרעיון הפילוסופי, האתי שאנחנו מדברים עליו, הוא באמת, היום אנחנו, רוב המזון שאנחנו אוכלים, הוא מזון שהוא, אפשר לקרוא, תעשייתי, או, זאת אומרת, אנחנו מגדלים תרנגולות, אנחנו מגדלים פרות בצורה כזו או אחרת, חופשיות, לא חופשיות, אבל מגדלים בעלי חיים, ואז צורכים אותם. אנחנו לא צדים, רוב המזון שנאכל על ידי האנושות בעולם המערבי הוא לא בשר צייד, ומהים זה כמו בשר צייד, זאת אומרת אנחנו מוציאים דגים שחיו חיים טבעיים לחלוטין בעולם שלהם, ופתאום משום מקום קרס הוציא אותם החוצה מהחיים שלהם והם מצאו את עצמם על הצלחת, וזו השאלה, זאת אומרת האם אנחנו לא צריכים לאכול רק דגים מכלובי דגים, מצורה שמגדלים בצורה מקצועית, רצינית, כמו שאנחנו עושים בתרנגולות ולפרות, שזה לא הכי טוב, אבל לפחות לא פוגעים בסביבה ובטבע.
אני מצטרף לקריאה שלך, כי אני חושב שזה דבר מאוד חשוב, בייחוד כשאנחנו מאוד מודאגים ממגוון המינים, והתיאור שתיארת, אתה יודע, הסתכלתי בעיני רוחי, אנחנו מדברים פנים אל פנים באמצעות הזום, ואתה דיברת על כל הדגיגים הקטנים שצומחים שם, וכל הפאונה וה... שגדלה שם בחופים או בתוך הים, ואנחנו באחת הורסים את זה, עכשיו מדברים על מרינות, אז זה עוד דריסה של מקומות כאלה, כי הסירות ששתות פוגעות למרחקים הרבה יותר גדולים, זה לא רק המרינה עצמה, אלא גם מדברים עכשיו על מרינה בנעריה, בפתחה של שמורת טבע, שזה בכלל הזוי ולא מובן לי, ובאמת... וקריסה של מצוק הקורקר, המרינה גורמת לכל אלה גם כן, זאת אומרת, כן, יש פה השפעה אקולוגית מאוד גדולה. זהו, וצריך לקחת את זה בחשבון, זה לא רק הצבים, וגם לא צריך לראות את זה כזה משהו, אתה יודע, כאילו זה שיח של מחבקי בעלי חיים, אלא אנחנו מחבקים את החיים שלנו. לגמרי, אני, כן, שלא יהיה לו, לא, לא, אני לא איזה מחבק עצים טבעוני, ואני גם נהנה ממזון מן החי, אבל כן, מנסה לעשות אותו לאכול נכון, בצורה, גם בכמויות הנכונות, ולא להגזים לכל דבר, ולנסות לאכול משהו שאתית יהיה מקובל עליי, ולא, ולא באמת להתחזר ולאכול את כל העולם בלי להתייחס לזה שאנחנו עדיין חיים כאן. כן, וכן, אנחנו פוגעים בים, אנחנו פוגעים בנו, חד משמעית. שזה בעצם הדגש המרכזי, ובואו נחזור אל הצבים, הצבים הם מעריכי חיים, נכון? זאת אומרת, ברמה הטבעית שלהם. נכון מאוד, קשה מאוד להעריך גיל של צב, אנחנו יודעים לעשות את זה רק בצורה מאוד, קל זה, קיצונית, אנחנו כדי לדעת, זאת אומרת, אני היום כשאני מסתכל על צב, עם הניסיון שלי, אני יכול להגיד לך פחות או יותר בין כמה הוא, לפי האורך שריון, להעריך את הגודל, את הגיל שלו. אבל כדי לקבל תמונה מדעית, אנחנו צריכים לעשות, זה נקרא סקלוטוכרונולוגיה. זאת אומרת, לקחת את עצם האומרוס, לחתוך אותה, כמובן שצריך להרוג את הצב בשביל הדבר הזה, או הוא לא ישתמש בגפה הזאת יותר, אז אנחנו עושים את זה כמובן רק על צבים שנפלטים מתים, וחותכים את העצם ועוברים תהליך במעבדה כמובן מורכב מאוד, שכבה של פחות ממיקרון וצובעים ובסוף מקבלים טבעות גדילת בדומה לעצים שאפשר לראות את הגילאים, וגם שם זה לא הכי מדויק, כי צב בן 70 אז ה-20 שנה הראשונות של חייו בטבעות גדילה לא יראו בצורה כל כך ברורה, אבל אנחנו כן יכולים לראות שהוא כן יכול להגיע ל-70, 80 שנה, 90 שנה, ולקבל תמונה כזאת. כעת, תכף אנחנו ניכנס למה שאתם עושים. אחד הלקחים שאנחנו, האזרחים, צריכים לקבל, בוא נאמר, אף אחד לא אמר לא לשחות בים, לא ליהנות בים, אבל מאוד להיזהר, וגם בזמן שיש זמן הטלה, יש כללים מאוד ברורים. נכון, קודם כל חובה ליהנות, חובה ליהנות מהים, חובה לנשום את הים, מבחינתי זה הבית כנסת שלי, אני לא יכול בלעדיו, אבל כן, אבל לשים לב ולא לפגוע ולא להשאיר שם את הפסולת שלנו כמובן, וליהנות ממנו. עכשיו, היה וראיתם צב ים שוחה ושמח בחלקו נהדר, היה וראיתם צו שאתם חושבים שהוא פצוע, אז תתקשרו אלינו, כוכבית 3639, ונראה איך מתקדמים עם שם, זאת אומרת, תלוי במקרה, אם זה צו פצוע לחוף, אנחנו נדאג למתנדב או פקח או מישהו מאיתנו, או מישהו מהאזרחים, להביא את הצו לטיפול במרכז הצלה. אם זה צו, אם זה בהפלגה והצו נראה שהוא צף ולא מצליח לצלול, וזה נראה למי מי שנמצא במקום, נראה שהצו מדרש בטיפול, אז תנסו להביא אותו אלינו ואנחנו נטפל בו. אם זה סתם צב שנפלט והוא מת בחופים, אז גם כן נשמח מאוד לקבל דיווח. אם זה צבא מטילה, אז קודם כל זכיתם באירוע מדהים ובאמת, כמו אנשים נוסעים לסרי לנקה ולכל מיני חורים בעולם רק כדי לראות את זה, אבל בעצם זה קורה גם בישראל, לא באותה כמות כמו שקורה במדינות הרחוקות.
אבל זה חוויה מטריפה. קודם כל מה שצריך לעשות זה לחוות את התאורה, לחוות את הווליום וההתרגשות ולהתרגש מבפנים ולא להפריע לצבא בתהליך הזה, להתרחק, להיות מאחוריה, להתרחק את ה-20-30 מטר מאחוריה, בכיוון הזנב שלה ולא מהפנים שלה כדי שהיא לא תראה אתכם, ולהיות בשקט, להוריד פרופיל, להיות נמוכים, להרים לנו טלפון, שוב, כוכבית 3639, לעדכן אותנו, לדאוג לזה שאנשים אחרים לא יפריעו לה, ולתת לה לעשות את שלה, היא חופרת את הבור, היא תטיל את הביצים, היא תחסה, היא תסווה, והיא תחזור לים. לצערי, היו לנו הרבה מקרים מאוד מוזרים בסיפור הזה, מאנשים שחשבו שהצו לא בסדר והחליטו להחזיר אותו לים, למרות שהצו בא עלתה להטיל, הם החליטו אחרת בשביל הצו, למקרה של בחורה שהחליטה לעשות לצבא רייקי, כי היא חשבה שאם היא יצאה בלילה מהים, אז אולי היא צריכה טיפול אנרגטי, והיא סיפרה לי בהתלהבות שהצבא חזרה לים בריאה, כי היא טיפלה בה אנרגטית, והיא לא הבינה ששעתיים אחר כך הצבא עלתה שוב, אחרי שהיא לא הייתה שם, וסוף סוף הצליחה להטיל. אז כן, אז יש כל מיני מקרים שהם קצת מוזרים, שמרצון טוב כמובן, אבל לפעמים אנחנו קצת לא פוגעים. ובתכלס, זה בעל חיים שקיים פה על הכדור הזה את ה-130 מיליון שנה, קצת יותר מאיתנו, הם יודעים מה הם עושים, הם חיים טוב מאוד גם בלעדינו, הם לא צריכים את העזרה שלנו, לא בלהטיל ולא ב... הם צריכים את העזרה שלנו בלשמור על עצמנו מלעשות את המפגעים עליהם, אבל הם בעצמם, מסתדרים יפה מאוד. אז כן, אז בעצם let it be, זאת אומרת, רואים דבר כזה, ללכת אחורה, ליהנות מהחוויה, לדווח לנו ככל הניתן, ופשוט לתת לה לעשות את שלה ולחזור, ולדווח לנו, כי אם הכן הזה נגיד הוטל בחוף גורדון בתל אביב, אז הסיכוי שהם יפגעו הוא קטן מאוד. ולכן צריך להעתיק את הכן למקום, לחוף אחר, בטוח, שקט, ששם הילדים האבקועים האלה יוכלו לבקוע ולצאת אל הים בצורה טבעית. איך זה קורה? זאת אומרת, צבא בא להטיל בחוף גורדון, זה קרה? זה קורה, כן. נדיר, אבל קורה גם שם, כן, קורה. זה טעות בניווט, לא? כי בדרך כלל הם הולכים למקומות שבהם אפילו הם נולדו. אם היא בת 80, נגיד, חוף גורדון לפני 80 שנה היה חוף שקט, רגוע, עם איזה שני אנשים שהסתובבו שם, אתה יודע, ואימא שלה בטח שנולדה לפני 100 שנה קודם, לא זוכרת בכלל מה היו שם, אם היו שם פדיונים, או אני לא יודע מי היה שם. חוף גורדון לא תמיד היה גורדון, ולא תמיד היה הומי אדם ופאבים בתל אביב תוססת. זה חוף שקט. ובאים בשתיים בלילה, עושים איזו הטלה קטנה וחוזרים לים. אתה יודע, בסופו של יום גם חוף גורדון, בשתיים בלילה הוא שקט ונעים יחסית. וכן, ובגלל שהם מעריכי חיים, אז בעצם האדם גדל לתוך החיים שלהם, זאת אומרת, היא בפרק חיים אחד רואה אותנו, ראתה את תל אביב מתפתחת ממושבה לעיר אחת מערי העולם, כאילו הגדולות, אבל כן, אז גם בגורדון. וגם, דבר קטן, לא כל ההטלות נעשות בחוף ההטלה שממנה היא בקעה. זה נכון ברמת רוב ההטלות, זאת אומרת, צבא בעונת הטלה מטילת התלוי במינים, אבל בוא נגיד בין 3-5-6 הטלות בעונה. אז רוב ההטלות, בוא נגיד 4 הטלות, יהיו בחוף גורדון שם היא נולדה, והטלה אחת היא תזרוק במקום רחוק שיכול להיות עשרות, יכול להיות מאות מטרים, וזה יכול להיות גם מאות קילומטרים. זאת אומרת, יכולה להטיל את ההטלה אחת או שתיים בסוריה, או בטורקיה, או בקפריסין, או בזקינטוס, וכל מיני מקומות בים תיכון. ככה ש... וזה גאוני, כי זה בעצם לא להשאיר את כל הביצים בתרתי משמע בסל אחד או בחוף אחד, אז היא זורקת גם כדי ש... לדוגמה עכשיו, עם התחממות כדור הארץ, עלייה של מפלס הים, היא מאפשרת בעצם לחופים אחרים, שהם נגיד צפוניים יותר אלינו, לאפשר להם להיות בעצם חופי הטלה עתידיים. אתה יודע, ככל שאני משוחח איתך, דוקטור יניב לוי, אני רואה שבעצם יש לנו בני אדם המון מה ללמוד, מעצבים, המון. בעיקר מתינות, ברוגע, ושקט, ולדעת ליהנות ולהסתכל, ולא לרדוף אחרי שום דבר כל היום. אם אתה שואל אותי. חיים בצנעה. כן?
בצנעה, בהבנה, ברוגע, במתינות, בלאט לאט להבין, כי גם אנחנו מעריכי חיים, וגם אנחנו בעלי חיים. אבל אנחנו רודפים אחרי משהו כל הזמן, באיזשהו שלב אנחנו מתעוררים וחייבים להשיג כל מיני דברים שאנחנו לא באמת צריכים להשיג. אנחנו צריכים להשיג רק 15% מתוך מה שזה. ווואלה, צריך לחשוב רגע, כמו שאמר פעם דילן, watching the river flow, כאילו, בוא רגע ניתן, בוא נסתכל רגע מה קורה, בוא ניתן לראות, בוא נסתכל על הטבע ועל העולם ונהנה ממנו ולא ניכנס למרדף המטורף הזה. כעת אתם מקבלים מחוץ למבצעים, או בוא נאמר השגרה של הצלת צווי הים, אתם גם מקבלים את המקרים הקשים שמגיעים אליכם. איך מתמודדים? זה בעל חיים, צריך להכיר את הווטרינריה שלו, איך לומדים את זה? איך לומדים לתת לו את הטיפול שהוא זקוק לו? לא פשוט. באמת שהתחלתי ב-1999, זה היה הטיפול שלי, הראשון בצו ים פצוע באמת, ובזמנו לי היה מעט ידע מהעולם, עבדתי קצת בספינה בסיישל, והכרתי שם שתי חוקרות שהיום אני בקשר איתם עד היום, היום אני יודע שהן החוקרות הגדולות בתחום, אז לא כל כך ידעתי מי הם, ואני נחמד להיות איתם כי זה טבע ומעניין. אז הם לימדו אותי קצת בהתחלה, יותר ברמת הביולוגיה, ואיך מוציאים צה, איך מוציאים דם מצה, וניטור יותר בתחום הביולוגי-אקולוגי. את הפן הרפואי בעצם זה היה בעיקר בהתכתבויות מול חוקרים מהעולם, וטרינרים, מרכזי הצלה מקבילים, נסעתי, התנדבתי אצל במרכזי הצלה בכל מיני מקומות כדי לקבל קצת פרקטיקה, כמובן ספרות, ועד היום אנחנו בקשר מאוד טוב עם המון, אני בקשר עם המון המון מרכזי הצלה בעולם. היום אנחנו במצב כזה שאנחנו היום כבר מלמדים יותר מאשר לומדים, אבל גם לומדים, כאילו יש פה ושם מקרים שאתה מגיע ואומר, כזה עוד לא היה, בוא נבדוק מישהו ניסה, הצליח לטפל במקרה כזה או אחר. אז היום בעצם זה עובד ככה. בסופו של דבר רפואה וטרינרית היא רפואה וטרינרית, יש להם, הם בעלי חיים די דומים לנו, יש להם קיבה, יש להם דעות, נכון, אין להם שרעפת, יש חוסר דיוק בשבלונה, אבל בסך הכל העצמות, המוח, הכליות, שלפוחית שתן, הכל, המערכות די דומות, וגם מבחינת התרופות והכל זה די דומה, אבל לאט יותר, קגור יותר. זאת אומרת, אם אצלנו תוך, בוא נגיד, תרופה, אתה נותן, נגיד, איזה סוג של אנטיביוטיקה, ואתה נותן אותה בחמישה ימים, אז פה זה יהיה 15 ימים. הזמן יהיה הרבה יותר ארוך, הכל נעשה בצורה אחרת. זאת אומרת, צריך להכיר אותם יותר, ובאמת יש להם קצת פוקר פייס גם לצבים האלה, הם לא באמת מספרים לך, כואב לי, לא כואב לי, אבל לי הם כן מספרים, וגם לצוות ולמתנדבים, הם באים ואנחנו, אתה יודע, אתה מגדל בעל חיים, אתה לומד אותו, אתה כן רואה שכן כואב לו, לא כואב לו, אתה רואה אם הוא שמח, אם הוא עצוב, מדוכא, כן אפשר ללמוד את כל הדברים האלה, ובאמת, ככל שיש יותר ניסיון עם הבעלי חיים האלה, אנחנו לומדים הרבה יותר ומשתפרים מאוד, זאת אומרת, יש טכניקה מאוד, פיתחנו כל מיני טכנולוגיות, נגיד, נגד, למקרים של תביעה, שבעבר רוב המקרי התביעה שלנו היו מוות, אז היום רוב מקרי התביעה שלנו אנחנו מצליחים להציל. וזה מין פרוצדורה רפואית יחסית, מה זה יחסית? חדשה, אין, לא עושים אותה עדיין בעולם, אני עדיין לא כתבתי את המאמר, אז זה עוד לא מספיק מפורסם, אבל אני מקווה שאני אספיק, יגיע לזה בקרוב ונוכל לפרסם את זה כמו שצריך, אבל אנחנו כל היום לומדים ומתעדכנים ומשפרים את היכולות שלנו ואת הידע שלנו. זה אתגר מאוד כיפי, אני מאוד נהנה מזה. זה, אתה לא צריך להגיד, רואים עליך שאתה עושה את זה באהבה, ובאמת אחת השאלות בעקבות המקרה של הצו באכזיב, כי הייתי בקבוצה שדיברו ושאלתי באמת
איך מטפלים במקרה כזה? כי אתה יודע, אתה שומע על צו שנתקע לו קרס, ואתה ממש מתחיל להתעצב, ואני ממש, כשראיתי את ההודעה, ממש התעצבתי ונלחצתי. איך הוא מגיע אליכם? זאת אומרת, באיזה מהירות? איך כל התהליך הזה קורה? קודם כל, כמובן, בהקדם האפשרי, בלי לעשות תאונות דרכים כמובן, לא רוצים שהצו יעבור עוד טראומה, אבל בגדול, תראה, באמת, זה... או שהדייגים עצמם מדווחים לנו שהם תפסו את הצו, ואנחנו דואגים לזה שיגיעו מתנדבים ויאספו את הצו, או פקחים של רשות הטבע והגנים, אנחנו דואגים. לפעמים הדייג עצמו, בן אדם שנמצא בשטח, אומר עליי, כמו שאתה אומר, כואב לי, אני רוצה לעזור פה, מכניס את הצו לתוך האוטו, ונוסע אלינו. זאת אומרת, קודם כל הם צריכים להגיע לטיפול ולהשגחה רפואית תמיד. מהניסיון שלי אני אגיד לך גם שצו שיש לו קרס אחת, יש סיכוי לא קטן שיש לו עוד קרס אחת בפנים. שחררנו לא מזמן בבונים, צבא שהגיע עם שני קרסים בפה, שצריכנו להוציא אותה בהרדמה, אבל בלי ניתוח, אבל אחרי איזה יומיים שלושה שהייתה אצלנו בטיפול, בהשגחה, אז בעצם בצואה שלה מצאנו עוד קרס חלודה ורטובה, אבל שישבה אצל במערכת העיכול כנראה יותר משנה, עד שהתפרקה מהגוף ויצאה החוצה. אז זה גם קורה. עכשיו, כשצו מגיע לכאן עם קרס, אנחנו עושים את הבדיקות, זה טריאז', בודקים את הצו, עושים לו בדיקות דם, אנחנו עושים בדיקה רדיולוגית, עושים כל הבדיקות הנדרשות הראשוניות. אם הקרס נמצאת בחלל הפה או בתחילת הוושת, אנחנו מרדימים אותו, מטשטשים אותו יותר נכון, ומצליחים להוציא את הקרס עם כלים מתאימים, אבל בלי ניתוח. ואם זה עמוק, אז אנחנו נאלצים לבצע ניתוח, שזה כבר הרבה יותר מורכב, ניתוח בהרדמה מלאה, והשיקום מדבר כזה, מניתוח כזה, הוא בדרך כלל בין 4 חודשים לחצי שנה. זה הרבה יותר מסיבי וקשוח גם לצו. אבל אחוזי הצלחה מאוד גבוהים, אז סך הכל אפשר לצאת גם מזה. מה אני אגיד לך, זה מחמם את הלב לשמוע שאנחנו כבני אדם, אנחנו המזיקים המרכזיים שלו, אבל שמצליחים גם לעזור בעניין הזה, סתם עלה לי בראש, אולי הייתה איזו מחשבה גם לעשות סוג של אמבולנסים כאלה מיוחדים, כדי שיהיה גם צוות אחים ואחיות, מתנדבים או בשכר שיעזרו לפנות, אתה יודע, לפעמים הפינוי יכול להיות גם קריטי לחייו של הצו. בעיקר במקרה תביעה, אתה צודק ב-100%. אז קודם כל, האוטו שלי כתוב עליו בגדול צו בולנס. ויש לנו גם את בית חולים לחיות בר שיושב בספארי ברמת גן. ויש צוות מתנדבים שנקרא חי בולנס, שבעצם זה צוות מתנדבים שדואג להקפיץ בעלי חיים מכל הארץ לטיפול. אם זה צבי ים, הם מגיעים למרכז הצלה, ואת רוב הבעלי חיים, ציפורים, יונקים למיניהם, צבועים, כל מיני מקרים כאלה, מגיעים לבית חולים לחיות בר באמת. זאת אומרת, זה קיים, זה לא ברמת הרופא והאחות שמוקפצים למקום, בדרך כלל גם אין צורך ברפואה דחופה שכזו. אני אומר, הרפואה בצבי ים, הרפואה הדחופה באמת היא במקרה של תביעה, ואז בדרך כלל זה הדייג שמדווח לי, הוא אומר לי, תקשיב, הצו אצלי על הסירה או על הסיפון, והוא במצב כזה וכזה, ואנחנו מנסים לעשות הכל כדי שהצו יגיע אלינו לטיפול מהיר, באמת בהקדם האפשרי, כי כל דקה חשובה. דווקא בתביעה, איך זה קורה? איך פתאום קורה שהוא תובע? יש לו ריאות, צבי ים בעצם זה זוחלים שחזרו לים, זאת אומרת במהלך האבולוציה הם היו זוחלים יבשתיים ובחרו לעבור, בחרו סלקציה טבעית, הגיעו למצב שהם בעצם מתקיימים בים ובעצם יש שני דברים בעצם מקשרים אותם עדיין לזוחלים היבשתיים, אחד זה שהם מטילים ביצים ביבשה ולכן הם צריכים לעלות לחוף זה השלב הפגיע גם לביצים וגם לצבא המטילה, והשלב הנושא השני זה בעצם נשימת ריאות, אין להם זימים, הדרך שלהם לנשום זה כמו שלי ושלך לנשום,
אבל בגלל שהם משוריינים, אז בעצם הרעיון של הנשימה הוא הרבה יותר מורכב, אין להם שרעפת, אין להם שרירים בין צילתיים, כמו שלנו, הם לא יכולים להרים ככה את הנשימה כמונו, בשביל להרים נשימה הם צריכים בעצם להזיז את הגפיים ולמתוח בין השריון התחתון לעליון, שזה מורכב הרבה יותר, ובעצם דפוס הנשימה שלהם הוא עצירת הנשימה. זאת אומרת, רוב הזמן הם עוצרים נשימה ולא נושמים, כי אחרת הם יטבעו, כי הם בים. אז, וכל עוד הם חיים בעולם טבעי, אז זה על הכיפק, אבל אם הם נמצאים לקודים בתוך רשת רפאים או חבל או איזה משהו שהם לא מצליחים להגיע לפני המים כדי לנשום, אז לצערם באיזשהו שלב הם נושמים מים לתוך הריאות, וזה מי ים, ומי ים זה מאוד אכזרי לריאות, אם זה ברמת המלחים הקשים, ואם ברמת כמות הבקטריות והזיהום שהריאה סופגת, ולכן נדרש טיפול מהיר ויחסית מאוד אגרסיבי, כדי להציל אותם מטביעה כזאת. אנחנו בעצם שוטפים אותם בתהליך, שוטפים את הריאה בעצם באיזשהו תהליך, בשפה המקצועית זה נקרא BAL, בל, בעצם שטיפה של תמיסה וריכוז מאוד נמוך, 0.45% של מלחים, שאנחנו מכניסים לתוך הריאות, מזיזים את הצו לכל הכיוונים ומשכים את ה... ועם סק שאני מכשיר שאיבה, אנחנו שואבים בעצם את הנוזלים החוצה, ובעצם במה שאנחנו עושים בדבר הזה, אנחנו שואבים גם את הריר, כי מה שקורה ריאה אחרי טביעה של מי ים, מייצרת המון המון ריר, וזה מגיע למצב של חסימה של חילוף גזים, ואז הצו בעצם לא יכול לנשום, גם שהוא מחוץ למים, הוא יכול להיות מחוץ למים, 12, אפילו 24 שעות אחרי האירוע של הטביעה, והוא ימות רק אחרי זה, גם אם הוא לא בתוך המים, כי הוא בעצם תובע מזה שהוא לא נושם, מזה שהריריות שלו והנודיות בריאה פשוט סותמות אותו, והוא לא מצליח לקבל חמצן או להחליף חמצן ו-CO2. ואז אנחנו בעצם מדללים את הריריות ומוציאים אותם החוצה. באוסמוזה אפשר להגיד הפוכה, אנחנו שואבים איכשהו, אפשר להגיד את המלחים החוצה, או כמה שאפשר, מהנודיות ומהריאה. תוך כדי זה אנחנו גם נותנים לצב נוזלים כדי לעשות רהידרציה, שיהיה לו את היכולת להתמודד עם כמות המלחים הגדולה שהוא קיבל. ומנשימים אותו, וכמובן נותנים לו גם 24 שעות אחר כך, 48 שעות של חמצן, לנשום חמצן 90%, 100%, כדי שהוא יקבל את כל מה שהוא יכול, ואחר כך עוד כיסוי אנטיביוטי, בגלל כמות הבקטריה המטורפת על הריאות שלא אמורות לקבל את כל החיידקים האלה, אז אנחנו גם מגנים עליו מדלקת ריאות, שזה הסיבוך שתמיד קורה אחרי טביעה. ואנחנו מגיעים לאחוזים מאוד מרשימים, 80-90% הצלחה. שזה בעצם פיתוח שלכם, וממש מדהים כל התהליך הזה, וצריך לזכור שאנחנו עושים את זה בבעל חיים, זה לא בן אדם שאנחנו כבר יותר מורגלים, אלא באמת בעל חיים שצריך לדעת איך הוא... לא שאנחנו מורגלים, במקרה שלנו אנחנו פשוט חלשים. אנחנו לא היינו יכולים לעבור את התהליך הזה, אנחנו היינו מתים הרבה קודם. המוח של צו, קודם כל, אתה יודע, צו לא צורך חמצן כמונו, אין לו מוח כמו שלנו, יש לנו קופסה גדולה מאוד שצורכת הרבה מאוד חמצן, ולכן המוח שלנו בלי חמצן, אתה דקה, שתי דקות ונגמר המשחק. ובצו, קודם כל, הוא, המטאבוליזם שלו נמוך, זאת אומרת שהוא יכול להגיע למצב של פעימה בכמה דקות, אפילו פעימה בדקה, פעימה בחצי שעה במקרים מאוד קיצוניים. פעימת לב. כן, שזה מטורף. הוא יכול לגרום למצב שהדם לא זורם באזורים הפריפריאליים, לא בגפיים, רק לאן שצריך, רק להזרמת דם חיונית, שזה למוח. והמוח יכול לחזור לפעילות אחרי אנוקסיה, אחרי חוסר בחמצן של שעתיים. מה שאצלנו זה בסביבות השתי דקות, דקה וחצי. זה אומר שיש לו כושר שרידה פי מיליון יותר טוב משלנו. הם מוצלחים מאיתנו, לא נעים להגיד, הם פה 130 מיליון שנה, עשו את הפיינטיונינג, שיפרו שם הרבה מערכות,
הם חיים לבד, בשקט, ברוגע, והם מאוד מקצועיים. רק דבר אחד, אנחנו לא יודעים על מה הם חושבים. אתה אומר שאיך הם מרגישים אתה מצליח לדעת, אבל על מה הם חושבים אתה לא יודע. הם חושבים מה שהם רואים מולם לדעתי, זאת אומרת, כמו ילד בן שנה, פחות או יותר. בת שלי בת שנה, את זה, את זה, את זה, את זה. אז זה אותו רעיון, אני רואה להקה של, קבוצה של מדוזות, אני רוצה לאכול את המדוזות. יש פה ים, אני אשחה ככה בכיף שלי. יש פה עוד יונון, את זה, את זה, כי זה שוקולד. אני חושב שזה שם. אבל אולי גם יש הגיגים פילוסופיים שהם יושבים ככה ו... מה אני אגיד לך, דוקטור יניב לוי, זה עולם ומלואו, ונשוב אל מה שאמרנו, המגוון הביולוגי כל כך בנפשנו, ומה שאנחנו עושים, פשוט הורסים את הסביבה, והצו הוא פשוט סימבול, הוא היה פה, כמו שאתה אומר, 130 מיליון שנה, הוא ימשיך להיות פה, גם אחרינו, נקווה לחיות לצידו, רק צריכים לדעת איך לעשות את זה בחוכמה. ואפשר, ואפשר. זה מה שבאמת יפה, זאת אומרת, גם אפילו בטורקיה יש את חוף דליאן, שבו יש חוף עמוס בהטלות ועמוס בתיירים, פשוט התיירים בשעה 5 עוזבים את החופים, מוציאים משם את הכיסאות ואת המיטות שיזוף ואת כל המטריות, ובלילה החוף הופך להיות חוף לצבות מטילות, ובבוקר התיירות חוזרת לפעילות רגילה. והדו קיום הזה של צבים ובני אדם על אותו חוף היא אפשרית, רק בוא לא נהיה גרגרניים ולא נגזים במה שאנחנו צורכים בגזמה שלנו. אתה שואל אותי, זה אומר לא למרינות, להרגיע, וגם לא לכל הצורך לעשות מסעדות ואוכל גם בשעות הלילה, בחמש לנטוש את הים, לתת לו, לראות אותו מרחוק, לקחת רוורס ולתת את החול, לתת להם את היום שלהם, בוא נאמר ככה. את מה שהם צריכים, כן, לתת להם כדי שיתקיימו, כי אנחנו עושים את זה רק בשביל הכיף, הם עושים את זה כי הם צריכים להתקיים, זה הבדל משמעותי. דוקטור יניב לוי, מנהל המרכז הארצי להצלת צבי ים של רשות הטבע והגנים, לבטח אתם רוצים עוד מתנדבים, עוד אנשים, ואתם גם תכשירו אותם למשימה. זה פשוט מדהים הסיפור שלכם. תודה, אנחנו קודם כל, נכון, אנחנו עובדים עם מתנדבים, אנחנו מחפשים מתנדבים רק אם הם רוצים להתנדב, זה מאוד חשוב. רק מי שרוצה לבוא, שיבוא ומוזמן בשמחה. אנחנו, לא הסברתי, אבל רשות הטבע והגנים משנות ה-80 מבצעת בעצם סריקות חוף לאורך כל חופי המדינה, ומחפשים קינים, ובאזורים מופרים של תאורה, אנחנו מעתיקים את הקינים לחוות הדגרה שנמצאות בשמורות טבע, אנחנו מבצעים הרבה עבודה, ובשנתיים האחרונות התחלנו להפעיל מתנדבים שסורקים את החופים בחופים עירוניים, ככה שאנחנו מפעילים גם מתנדבים גם על הסריקות חופים באזורים עירוניים, גם מתנדבים שיושבים בחוות ההדגרה ודואגים שהאבקועים שלנו יגיעו לים, יש לנו גם מתנדבים במרכז הצלה שמטפלים בצבים, וכן, אנחנו לאט לאט מגדילים את הפעילות, אני מאוד מאמין להפעיל כמה שיותר קהל ולחבר אותו כדי שכולם יהיה את ההנאה המדהימה הזאת לעבוד עם החיות המלמדות האלה. כמו my octopus teacher שהיה עכשיו לא מזמן, אז גם my turtle teacher יכול ללמד את כולנו המון. כן, בוא נגיד שהכותרת היא בואו נלמד מצבי הים. לגמרי. צבי וצבות הים, אנחנו צריכים לדאוג מגדרית, כי לכל אחד יש את החוכמה שלו. העניין הוא שעד גיל 20, כאילו עד הגעה לבגרות מינית, אי אפשר לראות אם זה זכר או נקבה. אז אולי אנחנו צריכים להמציא שם חדש גם ל... לצבים האלה שהם אולי זכר ואולי נקבה. כן, שהם מעורבבים. אגב, מה עושים עם הגברים? הם עולים לחוף או שהם נשארים בים? כמעט ולא. יש מקומות בעולם שיש תצפיות על צבים זכרים שעולים סתם להתחרדם, לשבת בשמש ולחזור, זה רק בחופים של איים נידחים וללא פעילות אדם. זה נדיר מאוד, כמעט לא קיים. רוב הצבי ים הזכרים בעולם לא פוגשים את היבשה. זאת אומרת שאלה שאנחנו רואים זה בעיקר הצבות. בחוף, אם זה עלה לחוף הים, כן. כן, אני מדבר על חוף הים.
שוחה, צולל, משנרקל, כמובן שתראה גם זכרים. בעונת הרביעה, הזכרים מגיעים לאזור החוף ומחפשים את הנקבות, והם באזור מאוד, כאילו הזכרים יחסית על אזור מאוד קרוב לחוף, מחפשים לאורך רצועת החוף את הנקבות, והנקבות נמצאות גם שם, וגם בערך פי שתיים בשטח ממה שהזכרים נמצאים גם לעומק, כי הם צריכים לברוח מאיתנו, כי עם כל הכבוד לסקס שאנחנו רוצים, הם רוצות גם שקט פה ושם ולנוח קצת, אז כאילו כשהן רוצות לברוח מהזכרים, הן בורחות למים עמוקים יותר, נחות שמה ואז חוזרות לאזור הים להמשיך להזדבק. יש שם ריקודי חיזור? יש שם מחוות יש... חיזור? כן, בואו. זה לא כל כך עדין. זה ברמת הנשיכות, וזה קצת אגרסיבי, אבל נקבה יכולה להחליט שלא ולברוח, אם היא מצליחה לברוח מהזכר, למרות שבדרך כלל אם היא נמצאת שם, זה בגלל שההורמונים שלה אומרים לה, אני רוצה להזדבק, והיא שם עם כוונה תחילה. ואז הם בעצם כן, ואז הם ביחד, בעלי חיים סוליטריים צבי ים, ככה שזה בעצם ההזדמנות היחידה שלהם להיפגש, זה בעונת ההזדברות, הם חוץ מזה הם לא, הם לפעמים נפגשים באזורים שטובים להם, זאת אומרת, נקרא אגרגציות, זאת אומרת, אזור שהוא כיפי וטוב, עם זרמים טובים, עם הרבה אוכל, יכול להיות שתראה שם עשרות צבים ביחד, לי יצא בסיישל לראות מקומות עם מאות צבים בנקודה מאוד ספציפית, אבל זה, אלו אגרגציות, זאת אומרת, זה כל אחד לעצמו בתוך העולם הזה, וברביעה בעצם הם כן, יש חיבור הרבה יותר מזה, ובעצם הם נפגשים בעונה שזה מסוף פברואר, מרץ, הם מתחילים את ההזדווגויות שלהם, הזדווגות בצבי ים דרך אגב, שלא כמו בני אדם, שלושה ימים, חמישה ימים, שהזכר בעצם יושב על הנקבה ולא מרפא ממנה, זאת אומרת, הזדווגות היא משהו מאוד ארוך, כדי שהזדווגות תהיה כמו שצריך, היא לוקחת, כמו כל דבר בצבי ים, לוקח זמן, לאט לאט, הזדווגות של כמה ימים טובים, שבהם הזכר יושב על הנקבה ולא מרפא, היא מחליטה הכל, טוב, זה גם כמו אצלנו. הכל בתוך המים או שהם עולים לאיזה מקום? הכל בתוך המים. עם הראש בחוץ? לא, בתוך המים, ומדי פעם שהנקבה חושבת שהיא רוצה לנשום, אז היא עולה לנשום, ואז הזכר חייב לנשום, כי אחרת הוא יטבע, או הוא יצטרך לעזוב אותה, והוא לא יעזוב אותה, כי ההורמונים שלו אומרים, לא, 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 אני הזכר השליט, אני אחזיק כל עוד אני יכול. אז כן, אז זה בעצם הנקבה עולה לנשום, ובעצם הזכר עולה איתה והם נושמים, ויורדים חזרה, והיא סוחבת אותו, אם זה לישון, אם זה לאכול, מה שזה לא יהיה, כמה ימים הם צמודים, כשהנקבה בעצם לוקחת את העול של הזכר על השריון שלה. וואו, כן, סיפור דוקטור. מדהים, סיפור מדהים. דוקטור יניב לוי, תודה רבה לך, זה עושה חשק לעוד המון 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 שיחות, כי באמת אתה רואה ש... אתה יודע מה, גם אחת המסקנות היא בוא נכיר את האחרת. הנה, בוא נכיר את הצבים, אחרי שמכירים אותם חושבים אחרת. לגמרי. כמו כל דבר שאחרי שאנחנו מכירים, אנחנו גם אוהבים ולומדים ממנו, ורוצים להיות גם חלק מזה, בוודאי. תודה רבה לך. תודה לך.